ורגע לפני שנפתח עם הכותרות של הבוקר הזה, אני רוצה שתראי את התמונה הבאה. בבקשה. את שמה לב מה קורה שם? אני מכירה את התמונה הזאת, זה ממש קל. זה ממש קל, אז נכון, בואי נשתף גם את הצופים שלנו. אז היום, כ"ט בנובמבר 29 ל-11, 75 שנה בדיוק לאותו יום בו החליט האו"ם להכריז על הקמת מדינה יהודית. באמת, תמונה מרגשת, מאוד כיף לפתוח ככה את הבוקר ו... מזל טוב לנו. מזל טוב לנו, שום דבר לא מובן מאליו. בהחלט. ומכאן נחזור למציאות שלנו, שנת 2022, ונפתח עם כמה כותרות של הבוקר הזה. ואני רוצה לפתוח עם ניסיון לינץ', לינץ' של ממש לעבר כוחותינו, הלילה סמוך לחברון. שני ג'יפים צבאיים נתקעו בשל תקלה טכנית בכפר בית אומר. כוחותינו הגיע למקום בניסיון לסייע בחילוצם, אך באותו זמן עשרות מחבלים כיתרו את כוחותינו, החלו לעידות אבנים לעברם, זרקו מטענים ואף גם ירו באש חיה. כוחותינו במטרה להגן על עצמם הגיבו באש, ועל פי הדיווחים, מחבל אחד נהרג ועשרה נוספים נפצעו. הבשורות החשובות מבחינתנו נווה, ברוך השם, אין נפגעים בקרב כוחותינו. אמנם נגרם נזק קל לרכב, אבל ברוך השם, אין נפגעים. עוד לפני האירוע, בצה"ל הזהירו על הידרדרות ביטחונית בימים האחרונים. אנחנו ראינו את הפיגועים לצערנו בשבועות האחרונים, ובצה"ל הזהירו בדיוק מפני הרגעים הללו. נמסר גם שיש התרעות רבות בכל רחבי הארץ גם לזמן הקרוב. אגב, תשמעי גם את הנתון המדאיג הבא. בשנה האחרונה נרשמו 281 אירועים ביטחוניים, זה פי שלוש נווה מהשנה הקודמת. מספרים מדאיגים מאוד. וגם מצטרף לדוח המבקר, שגם כן העלה דברים מאוד קשים. אנחנו נמשיך לעקוב, מה עוד יש לך עבורנו? כמובן, מכאן נעבור למשא ומתן בדרך להרכבת הממשלה. בימים האחרונים פתחנו כל יום עם צעד קדימה, שניים אחורה, וזה היה נראה שזה על סף סיכום, ושוב פעם חזרנו אחורה, אבל הפעם נראה לי שדווקא כן יש לי בשורות. ממש לפני כשלוש שעות, בשעה 4 לפנות בוקר, הליכוד בראשות ראש הממשלה המיועד בנימין נתניהו, יחד עם הציונות הדתית בראשות סמוטריץ', הם הוציאו הודעה משותפת, בה הם הודיעו כי הם על סף חתימה להסכם קואליציוני, והם הגיעו במהלך הלילה להסכמות בנוגע למרבית הנושאים. סמוטריץ' נועד עם צוותי המשא ומתן של הליכוד בראשות יריב לוין במשך שעות ארוכות במשכן הכנסת, ובהודעה הרשמית נכתב גם שהמשא ומתן יימשך גם היום. הם הדגישו כי בניגוד לפרסומים, הציונות הדתית אינה מתנגדת למינוי יושב ראש כנסת זמני, והיא נעתרה הלילה לבקשת נתניהו למינוי יושב ראש הכנסת הזמני באופן מיידי. במידה והדבר אכן יקרה נווה, אז הדבר צפוי לזרז את החקיקה שתאפשר גם ליושב ראש השרה אריה דרעי לכהן כשר בכנסת הקרובה. אלו בהחלט חדשות טובות. נכון. וגם מנחם, מי שעייף הבוקר וקשה לו יכול להתנחם בעובדה שצוותי המשא ומתן ישנו כנראה פחות ממנו. בדיוק, בדיוק, נכון. ולמרות כל מה שאמרנו כאן, עדיין יש מחלוקת גדולה גם עם יהדות התורה, זה עדיין לא הולך להסתיים כל כך מהר, אבל כבר זה שיש התקדמות, כבר טוב. לטובת כולנו. בהחלט, תודה רבה לך, דור עזרא.